بتاعك فشخة. בוקר טוב לנועה ליפשיץ, היא מייסדת עמותת עטלף. את גם חיה עם עטלפי. אתם מתאורים באחים. הם מושלמים כל כך. לא משנה מה הם עושים, מושלמים. כמעט, כמו כבן סונה. אני בית מושלם. ואז גיליתי, לא לא ראיתי. אני מבקשת לצאת יפה בסרט הזה. גם אם אני בבית חולים. בבית היית מספיק בוגרת בשביל להיות אימא אמיתית לתינוק ולא להטלפי. אני לא יודעת מה לעשות. תעשי מה שהם אומרים, תעשי לטובה. לא יודע שלב הזה יותר מדי.